סליחה, אדוני, הנעליים. סליחה. זלזולנדים. עם קדום הידוע בהתנהגותו המזלזלת, חסרת הכבוד והנימוס הבסיסי. אמא, מה קורה? תגידי, אני מתקשר לך כי את הכי מבינה במחלות. יצא לי פריחה אדומה, אבל לא מגרדת, בפתם הימני. אני אעשה לך סלפי, אני אעשה לך, אני אשלח לך בווידאו צ'אט. למזלנו, רובנו לא זלזולנדים. שומרים על השקט במהלך הנסיעה ולא מניחים רגליים על המושבים. כשמתחשבים באחר, כולם נהנים יותר. שוט שוט!